או בשמה הנכון סוכרת מסוג 2, נחשבת למגפה של העידן המודרני, והשכיחות שלה באוכלוסייה הולכת ועולה. הטיפול הראשוני בסכרת מסוג 2 הוא בכדורים, אבל לפעמים הטיפול בכדורים לא בדיוק עוזר לאזן את רמות הסוכר, וצריך לעבור לטיפול קו שני. שלום לדוקטור מיכאל ויינפס, רופא סוכרת במכה בשירותי בריאות ובמרפאה אלטיקרטיבית. ברוך הבא, דוקטור ויינפס. ברוכה נמצא. כשמטופל מאובחן בסוכרת מסוג 2, מה בעצם הטיפול הראשון? מה הקו הראשון שאנחנו נותנים לו? הקו הראשון הוא טיוב אורח חיים, טיוב לייפסטייל, אכילה בריאה, פחות סוכרים מזוקקים, פעילות גופנית, וזה מסר שחייב להישאר כל הזמן הטיפול. אנחנו ודאי מטפלים גם בתרופות, הם לא במקום שינוי אורחות החיים. אחר כך, לפי הצורך, אנחנו מתאימים טיפול תרופתי, כאשר הקו הראשון הוא גלוקופאז', המכונה גם גלוקומין. או מטפורמין, mm -hmm. כדור מאוד ותיק ובטוח, שיש לו יעילות גבוהה להפחתת uh, סוכר, מה שנקרא ב-1.5% אחוז מ-A1C, שהוא המדד שאנחנו uh, mm -hmm. מסתכלים, והוא הקו הראשון. <laughs> בעצם ההתלבטות והשאלה מתחילה אחר כך לגבי הקו השני. <laughs> כן, אז בעצם מה הסיבות שהקו הראשון לא עובד? מה הסיבות שהקו הראשון נכשל? Mm -hmm. לרוב הוא עובד. הוא פשוט לא תמיד מספיק. כלומר, שינוי אורחות החיים והטיפול באמת, בדרך כלל אמור להספיק. לחלק מהאנשים הוא מספיק, ולחלק הוא מספיק לשנה, לשנתיים, ואחר כך כבר לא. אנחנו כל פעם בקשר עם המטופל, כל שלושה חודשים, כל חצי שנה, ואנחנו מתאימים מחדש את המצב. ואם צריך, אנחנו מוסיפים. לא מקובל להחליף, מקובל להוסיף על הגלוקופש. לא הוסיף. אז ניסינו שינוי אורחות חיים, וניסינו לקחת גלוקומין או גלוקופאש, וזה לא עזר. מה האופציות האחרות שיש לנו? שתקו. מה זה קו שני? ישנם גם הרבה אופציות, ישנם את משפחת ה-SGLT2, שמשתנים את הסוכר מחוץ לגוף, mm -hmm. ישנם את ה-DPP4, שמעכבים אנזים מסוים, שגורם להורמונים, שגם מפחיתים סוכר לעבוד יותר טוב, וישנם את משפחת ה-GLP1, שכאבת כבר איתנו כעשור, משפחה של תרופות שהולכת ומשתכללת, mm -hmm. שהם גם מדכאים תיאבון, והם קיימים נכון להיום רק בזריקות, יומיות או חד שבועיות, והם גם חלק מהקו השני. אז בעצם הקו השני הוא טיפול יותר בזריקות. המעבר מכדורים לזריקות אצל חולה יכול לגרום לחוסר היענות, יכול לגרום לפחד, לפחדים. איך, איך אנחנו מתמודדים עם זה? אנחנו צריכים להבין את החשיבות בבחירת הטיפול, ואם השתכנענו שזה הטיפול המתאים למטופל, אנחנו משתפים אותו במידע, אנחנו משתפים אותו מדוע בחרנו עבורו טיפול שהוא דווקא אה, אה, בזריקה, ואז כמובן שנעשית איזושהי עבודה. של הצוות הרפואי, זאת האחות שעובדת איתנו ושל הרופא, בהפחתת הפחד בכמה בחינות. קודם כל, הדקירה היא ממש לא כואבת, היא פחות כואבת. מה שמטופל מכיר בדקירת האצבע בבדידת סוכר ש שהוא שזה עושה. שזה חשוב מאוד לדעת. אפשר גם להדגים לו. חשוב מאוד להעביר את המסר הזה, כי אנשים חושבים שזו החדרה של מחט, אבל חשוב מאוד להעביר את המסר הזה. אה, נכון, היום ישנם דיווייסים כאלו שהם בלתי מפחידים אה, אה, בעליל, mm -hmm. וגם מאוד חשוב להסביר למטופל שיש להם פחדים מאינסולין שלא מדובר באינסולין. עכשיו, למה זה חשוב? Mm -hmm. אינסולין עלול לגרום להיפוגליקמיה, שזאת mm -hmm. אחת הסכנות בחולי סוכרת, צניחה של סוכר. ג'ל פיוואנים, לא עושים היפוגליקמיה, והדבר השני, אנשים מפחדים להשמין מהאינסולין. כשאתה נכון. אומר להם, הזריקה הזאת תוריד אותך במשקל, ותדכה לך תיאבון, בדרך כלל, בנקודה הזאת, אומרים, טוב, אז לא נורא שזה בזריקה. נכון, זו נקודה שחשוב מאוד לשים אליה לב, כי כל מי שמטופל בזריקות בתור קו שני יגיע לאינסולין, הפחד הזה שחולים אומרים, אני אגיע לאינסולין, זה כל אחד מגיע? חלק מחולי הסוכרת, טייפ 2 יגיעו לאינסולין, הרוב דווקא לא, ודווקא היום אנחנו יודעים שאנחנו ומהר כשהזריקה הראשונה תהיה GLP1 ולא אינסולין, דווקא אולי אנחנו דווקא מפחיתים את הסיכוי שהוא יצטרך להגיע לאינסולין. גם אינסוליניה, זאת לא מילה גסה, יש אינסולינים משוכללים, אבל טיפול ב-GLP1 לא אומר שאנחנו מתקדמים כרגע לאינסולין. אין כל כך קשר. עכשיו, החולים בטח חושבים, עשיתי קו ראשון, לא עבד, עשיתי קו שני, עבד לי, אני יכול לחזור אחורה? אני יכול לחזור חזרה לקו הראשון? תמיד אפשר לחזור אחורה, אנחנו רואים מנותחים בריאטרים שירדו 30 קילו במשקל, שאנחנו גומלים אותם מתרופות. תמיד המסר, ככל שאתה תיתן לי תוצאות בלייב אני אוכל להוריד לך מהתרופות. יש לי הרבה מאוד מטופלים שעברו לי כל מיני תזונות, אם זה קטוגניות, אם זה דלת פחמימות, או כל תזונה <מח> טובה אחרת שעבדה להם. אני הכי בשמחה מוריד להם תרופות אם לא צריך. אנחנו רוצים לאזן אותם, אנחנו לא רוצים בכוח שיהיו להם תרופות, למרות שאני אסייג את דבריי שהיום יש לנו תרופות שאנחנו יודעים בוודאות שהן מקנות הגנה על הלב ועל הכליות, ולפעמים אנחנו נרצה אותן לאו דווקא בגלל האפקט ההיפוגליקמי של הפחתת הסוכר, אלא גם כדי להגן עליהן למרות שהן מאוזנים. פה כמובן נדרשת הערכה של כל אדם לגופו <מח> עם הרופא שלו. דוקטור ויימפס, תודה רבה שבאת לספר לנו על מחלת הסוכרת והטיפולים החדשים. מחלה מאוד קשה, עם הרבה מאוד ברדן על המטופלים, מאוד נפוצה. תודה רבה לך. תודה רבה, אבל עם המון אופטימיות וכלים חדשים וטובים לטפל בה. תודה רבה. תודה רבה.